אנחנו מתקדמים ומתקדמים. יפה, יפה, מעניין. טוב, כל צעד גדול קורה בצעד אחד קטן, אז אני ממש מבסוט. מתי התחלנו? יש לנו, זה כבר 3-4 חודשים את הפודקאסט? וואו, האמת שאני לא זוכרת, אנחנו נצטרך לבדוק את זה, זה גם בידע, ממש ככה חוסר. וגם בידע, אבל הרבה אושר בתוכן. כן, אנחנו מרגישים אותם פיזית, בכיף, מפרק לפרק אנחנו מפתחים. בפרק הקודם דיברת על הערך שמוביל אותך השמחה, אז נראה לי שזה ברוך השם פה יש, בכמויות. כן, לגמרי. כל פעם שאנחנו נפגשים, אומרים שהעבודה לא צריכה להיות בענן, אבל אנחנו... מי אומר את זה? ממש מי אומר את זה, אני רוצה לראות אותו, מי שאומר את זה ואיך הוא עובד. נכון, אנחנו לא מסכימים. איפה המוטיבציות שלו ואיך הוא מביא את האפקטיביות. אז מה נדבר היום? אז היום אנחנו נדבר על היכולת שלנו להיות מותג. מה זה אומר להיות מותג? אני אוהב את המושג הזה. שמכיר אותי יודע שאני אוהב אותו מאוד, וגם משתדל להעביר אותו הלאה. לאנשים, להבין בכלל מה זה להיות מותג, מה זה מותג. ובשביל בן אדם כל כך בכיר, איך זה אומר? מה זה אומר מבחינת תדמיתית? האם אנחנו צריכים להתנהג בצורה מסוימת? האם אנחנו צריכים כל הזמן להיזהר, לא להוריד מהמותג? יש בזה הרבה רבדים, גם חיוביים וגם לפעמים יכולים להיות מבהילים. כן, נדבר על זה. דרך אגב, האם באמת מותג הוא יכול להיות גם שלילי? אנחנו נענה על זה. מה היתרונות בלהיתפס כמותג? מה החסרונות בלהיתפס כמותג? דרך אגב, יש חסרונות, אבל אני נעשה איזשהו דיוק, כי בסדר, אנחנו לא נשתף את הכל, אבל יש איזה עניין כזה, ואם יש חסרונות במותג, ואם יש חסרונות, האם הם קשורים למותג עצמו? אני חושבת שבכל דבר בחיים יש לך מחירים שאתה משלם. מחירים זה משהו אחר מזה. אוקיי, אנחנו גם את זה נדע. תראה, אפשר להיות... האם בלהיות מותג כאילו יש מחיר? ברור שיש מחיר. אוקיי, נדבר עליו. אנחנו נדבר עליו, ואנחנו נראה איך הוא משפיע עלינו, האם אנחנו מוכנים לספוג אותו? האם אנחנו יכולים לשנות את הצורה שחושבים על המחיר הזה? זה גם מעניין. מעניין. כי אנחנו יכולים לחשוב שהוא כבד מדי, אבל אז שאנחנו מסתכלים מזווית אחרת, אנחנו אומרים, דווקא שווה את זה, דווקא טוב לי. אז פתיח והתחלנו? נו, אתה מחכה קדימה, אני כבר לא יכול לחכות. יאללה, להיות מותג, פרק 15. יאללה, קדימה. פתיח ומתחילים. ברוכים הבאים ל-Co-Impact, הפודקאסט שיורד לשורש הסוגיות והקשיים של מנכ"לים, מנהלים ובעלי חברות, שלא מחפשים עוד תוכן על ניהול, אלא מרחב אמיתי לחשוב בו. בכל פרק אני, ניקול מקיטיאנסקי קרקובסקי וליאור אטיאס נכנסים יחד לתוך סוגיה ניהולית אחרת. כלים יש לכם בשפע. המטרה שלנו היא לגעת בליבה ולפתוח את מה שלא תמיד מדובר. כל נושא נבחן דרך 2 עדשות משלימות, הסתכלות עסקית אסטרטגית והתפתחות מנטלית תודעתית. אנחנו לא פה בשביל לתת לכם תשובות מהירות, אלא אנחנו פה בשביל לאפשר לכם לעצור, לדייק ולחזור להוביל מתוך נוכחות. אז לפני הפתיח דיברנו על מה זה להיות מותג, המחירים, הרווחיות, דיברנו על הרבה דברים, ויאללה, קח אותנו לשם. אז בוא נשאל רגע את השאלה, ניקול, מה זה בעצם, מה זה מותג? כולם מדברים מותג, אנחנו מכירים מותגים, נכון? את מכירה מותגים, כן? באופנה, בהלבשה, באלקטרוניקה, בחשמל, בדברים, בכל דבר, אנשים. נכון. את אומרת, זה מותג. נכון. מה זה בעצם מותג? אם רגע נחשוב על זה שנייה. כן? אנשים מדברים על זה כל הזמן. מה זה בעצם מותג? בוא נחשוב רגע. כשאתה חושב על מותג, מה האסוציאציות שעולות לך? האמת היא שאני יודע את התשובה מה זה מותג, אני אפילו לא צריך את האסוציאציות. כן? יש לזה הסבר, אתה יודעת מה? אולי זה כבר איזה שוס של התחלת הפרק. יאללה, דבר אליי. זאת אומרת, יש לזה ממש הגדרה. אם תשאלי אנשים שמתעסקים בשיווק, אתה יודע, אני אגיד לך מה זה מותג. מותג זה חיבור של מוצר פלוס תג. מה זה התג? התג זה תג או של איכות, או של איכות, ניקול, או תג של חוסר איכות, של משהו שהוא לא טוב מספיק, כן? יש משהו... יש גם מנעד, רגע, מה, את מכירה את המילה תגית סטיגמה? כן. סטיגמה היא בדרך כלל הולכת לכיוון השלילי. הוא לא כזה, הוא לא כזה, הוא לא כזה. מה, בגד אחרי שבועיים כבר התפרק. זה תג שהוא תג שלילי. ויש תג שהוא תג חיובי, שבעצם אותו בגד שאתה מוכן לשלם עליו על איזה סמל שיש לך פה בצד שמאל בחולצה,
אוקיי? ואתה יודע שאתה שם אותו כביסה אחרי כביסה אחרי כביסה אחרי כביסה. הוא נשאר שנים. הוא נשאר שנים. אז קודם כל להבין, קודם כל לפני, תכף נגיע גם לאנשים, כן? אנחנו לא הולכים לדבר על בגדים, כן? נכון. אבל שנייה רגע להבין שמותג זה מוצר שיש לו איזה תו. המטרה היא, ניקול, שהתו הזה יהיה תו איכות, כמו שיש תו תקן, אוקיי. נכון? שיהיה תו איכות. תו איכות, זאת אומרת שכשאני שומע את השם ניקול, כשאני שומע את השם על ארגון מסוים, לא נגיד כי אנחנו לא נעשה פרסום, בסדר? אני צריך לדעת מה סל הערכים, כן? שאני מצמיד אליו, לארגון הזה או לאדם הזה. ככל שסל הערכים חיובי יותר, אוקיי? אז המותג הזה נחשב יותר. אנשים ירצו אותו, נכון? ירצו לקנות, ירצו לצרוך, אם זה בן אדם, ירצו את השירותים שלו. אם זה מנכ"ל שהוא מאוד מוערך, ונדבר על זה לאורך הפרק. הם, איך אומרים, תמיד יבדקו איך הם יכולים לגייס אותו לשירותיהם, נכון? מנכ"ל הזה יקבל הרבה כסף, מנכ"ל הזה יקבל הערכה, מנכ"ל הזה יהיה לו ביקוש מאוד גבוה. אז הטאג הזה שאנחנו מדברים עליו, טאג האיכות, הוא בעצם הערכים החיוביים שמוצמדים למוצר, שירות או אדם. או שליליים. או שליליים, אבל, טוב שאמרת את זה, אני כמאמן, יש לי את השמיעה הזאת המדויקת, ערך הוא לעולם לא שלילי. מעניין. איך אתה רואה את זה, אם יש דווקא מוצר או מותג שאנחנו פחות מעריכים, או יש עליו מחשבות שליליות? אז ערך הוא תמיד חיובי, כשערך לא בא לידי ביטוי, כן? תכף אולי ניתן דוגמה, כן. כשלא בא לידי ביטוי, אז זה חסם. זאת אומרת, חסם הוא ההפך מערך. חסם זה משהו שהוא לא טוב, התנהגות לא טובה, שירות לא טוב, מוצר לא טוב. באתי, עשיתי פעם אחת על השיער, טק, נשברה המברשת. זה מוצר לא טוב, ואתה יודעת מה? גם אם זה עלה לי 10 שקלים. אתה יודעת למה? כי זה לא משנה כמה זה עלה לי. זה משנה שאם המוכר מכר לי את זה, אם הוא מכר לי את זה, זה עבר מה שנקרא את התו תקן 3, שאומרת, שמה, אולי זה לא יחזיק לך 3 שנים. בסדר, 10 שקלים, נשמע. אבל זה גם לא אמור אחרי פעם אחת שאני מסרק, מבריש את השיער, להישבר. נכון, להישבר לגמרי. אז תזכרי, ערך הוא אף פעם לא יכול להיות שלילי. אנשים מונעים, דיברנו על זה בפרק הקודם, אם את זוכרת על נאמנות ארגונית, שבעצם הערכים זה משהו שמוביל אותי, זה משהו שאני צמוד אליו, זה משהו שמייצר לי מוטיבציה. אז אותו דבר פה, מותג הוא תמיד יהיה, ותחשבי לך בראש, על איזה משהו, על איזה מוצר או ארגון או אדם, שאת רואה אותו כמותג, מותג חיובי, ותגידי מה זה יוצר לך ברגש. זה תלוי, ועל מי מדברים. זה באמת תלוי על מי מדברים. אנחנו הולכים לדבר בפודקאסט הזה, אנחנו גם נדבר על מה, איך אומרים, אל תעשה. כן, אבל אנחנו הולכים לדבר על איך להפוך להיות מותג, ואנחנו נחבר את זה כמובן למנכ"ל, כי מנכ"ל הוא באופן טבעי עושה הכל, אחראי על הכל, כן, כאילו יש לו יוקרה, יש לו יוקרה. דרך אגב, אני אומר משהו על זה, לאו דווקא שמנכ"ל הוא מותג. אולי התכוונת להגיד שהוא אמור להיות מותג. אמור להיות. אולי התכוונת להגיד שהוא נוכח, הוא משמעותי, אי אפשר לפספס אותו, נכון? כי הוא ראש המערכת, הוא המספר 1, מה שאני קורא לו. אבל להגיד לך, שזה לא בהכרח שמנכ"ל שעובד הרבה יותר טוב, יש לו תוצאות אפילו יותר טובות, אפילו באותו תחום, נגיד תחום הברזל, בסדר? אחד יש לו תוצאות מדהימות, אחד יש לו 30% פחות, ולא אומר לך שזה 30% פחות, הוא לא יכול להתאפס כמותג יותר גבוה מזה. זה מעניין מאוד, זה אחד הדברים הכי חשובים בשיווק. אז מה שאנחנו בעצם מעלים פה, זה שמנכ"ל צריך לדעת לשווק את עצמו, צריך לדעת להציג את עצמו, צריך לדעת להראות את עצמו, ולפני שהוא עושה את זה, הוא צריך להבין מה הוא רוצה להראות, איך הוא רוצה להראות את זה, ואני יכולה להגיד לך לדוגמה, אחד הדברים שכשאנחנו בנינו תקציבים בחברה שעבדתי בה, אז המנהלת שהייתה מעליי, הסמנכ"לית תפעול, היא אומרת לי, תקשיבי, את תגידי לי מה את רוצה שיראו, ואני אראה את זה לפי המספרים. זאת אומרת, גם במספרים וגם בנקודות שאמורות כביכול להיות אובייקטיביות, אפשר עדיין להראות דברים בצורה שונה. נכון, האמת היא בואי, כשעושים לך פרסום של מכונית, ואת רואה אותה בטלוויזיה או בסמארטפון שלך, בסדר? את תראי שהם יראו לך תמיד את המכונית הכי מפוארת, עם הגג נפתח וכדומה, ואז הם יכתבו למטה, התמונה למחשה בלבד. עכשיו, אני לא מדבר,
אולי נעשה פרק על AI וזה, כי זה נושא שדיברנו עליו נכון. גם היום אי אפשר להתעלם ממנו. כן, שאי אפשר להתעלם ממנו, ויש פה תמיד את העניין של אמת בפרסום אל מול שימוש לגיטימי, כי בסוף, גם כשבחורה וגבר נפגשים לדייט ראשון, אז היא לא מספרת לו, הוא לא מספר לישר את כל החסמים שלו או שלה, נכון? זאת אומרת, יש פה איזה עניין של רגע להביא קודם כל את הטוב. רגע, אבל תדע שלדוגמה ביפן, יש להם חוק שכמו שזה נראה על השקית, זה חייב גם להיראות המוצר עצמו. מעניין. זאת אומרת, גם ברמת הגודל. זאת אומרת שהם מחויבים לעשות את זה. עכשיו, זה חלק מהתרבות המערבית. היכולת שלנו כאילו להראות דברים בצורה קצת יותר יפה, אבל זה חלק מהתרבות שבה אנחנו חיים. והמטרה שלנו, בסופו של דבר, לא להיות מסוג המותגים האלה, שעל השקית יש משהו אחד ובתוך השקית יש משהו אחר. זה סוג גם של... סופר חשוב. לא רוצה להגיד מילה קשה של הונאה, כן? אבל להגיד שזה לא... זה באמת לא אמת בפרסום. זאת אומרת, המטרה היא לא... דרך אגב, גם מנכ"ל. בסדר, פה דיברנו על מוצר, על מכונית, אבל גם מנכ"ל, הוא לא אמור להראות את מה שהוא לא. נכון. נכון, הוא לא אמור. אם אתה השנה לא השגת הישג בתחום החיסכון, אתה לא אמור להראות, הנה חסכתי, נכון? אתה לא אמור... אם היעד של הדירקטוריון היה שהשנה אתה בכלל תלך לכיוון של פיתוח של מחלקות מסוימות או פיתוח תפעולי, אתה לא תדבר על חיסכון, זה לא רלוונטי. אתה צריך להראות את מה שהוא רלוונטי גם לבעלים, גם לקהל היעד שמקשיב לך. זאת אומרת, ואתה יכול לבחור מבין סך הדברים שעשית השנה, נגיד שהמקום הזה של פגישה כזאת של לראות את התוצאות, היא בדרך כלל קורית בינואר כזה, אחרי שהסתיים השנה הקלנדרית, אתה בוחר מה להראות, אבל מה שאתה מראה הוא אמת. נכון. זאת אומרת, זה שיהיה ברור פה, כאילו בפודקאסט הזה, הוא אמת. נכון. הוא לא ליד, הוא לא זה, גם בו יש נתונים, בסוף אנחנו מבינים שיש נתונים. אז בשונה טיפה מהרכב, שהם רוצים להראות לך משהו, זה משהו מפואר, אבל זה בסדר שהם כותבים למטה, הם גם מחויבים לכתוב למטה, כי אחרת זה רמייה. נכון. בסדר? מנכ"ל הוא בעצם צריך לבוא ולהציג את מה שבאמת עשה טוב, כי כנראה שלא הכל טוב, ואין, אתה אמרת באחד הפרקים שאנחנו בני אדם. אנחנו גם לומדים מזה, זה לא שלאורך הדרך לא היו טעויות והתעלמנו מהם. זה טעויות, אנחנו לומדים יותר מטעויות מאשר מהצלחות. ולכן יכול להיות שבזכות הטעות הזאת היה את הרווח ההוא. שאגב, זה גם דבר חשוב להראות. היכולת להראות, טעיתי, אבל מזה יצרתי, זה אומר שאני לוקח אחריות על משהו שעשיתי, ומשם העליתי את זה. זה גם מראה אנושיות. הרי המנכ"ל, אמרנו הרבה פעמים, הוא בן אדם. הוא מוביל כמובן תהליכים גדולים, עסקים גדולים, חברות גדולות, ובכל זאת הוא בן אדם. זאת אומרת שיכול להיות שהוא יעשה משהו והוא לא יצליח. אנחנו גם בסופו של דבר, לא רק הוא עם עצמו מגדיר את ההצלחות, אלא אנחנו נמצאים בשוק כזה או אחר. נכון. נכון, יש עוד משתנים, כן? בדיוק. עוד אנשים מסביב שוק שבעצם אומר אם זה הצלחה או לא הצלחה. נכון, ולכן אנחנו צריכים גם להבין שזה לא רע, גם רגע לומר, פה היה נקודה שממנה למדנו, אבל היכולת שלך להראות את הלמידה שלך מהנקודה הזו היא סופר משמעותית. זאת אומרת שהדירקטוריון או האנשים סביבך רואים שגם כשיש נפילה, היא בדרך לעלייה. יפה. אז פה, אם אני מחבר את זה רגע למה שמקודם אמרתי לגבי הערכים, אז ברגע שאתה טעית, ואתה לא מחביא את זה, אתה מציף את זה, מדבר על זה, לוקח אחריות, אומר, טעיתי, אבל מאז בעצם עשינו פעולה 1, 2, 3 בשביל לא לחזור על הטעות, אז נגיד מצטרף אליך ערך של כנות, של יושרה. אחריות. נכון, אחריות. בסדר? זה כבר שם אותך, זה מוסיף לך מה שנקרא לציידנית שלך, אוקיי, של הדברים הטובים, הערכים מאוד מאוד משמעותיים, שבואי, אני לא רואה יותר, בהחלט, תראה, חכי, עוד יש לנו עוד וואו, אנחנו יכולים לדבר על העומק של זה, של מותג, אבל קודם כל, אין דירקטוריון שהוא בודק וחוקר וחושב איזה מנכ"ל למנות, שהוא לא חושב, נגיד, על יושרה. הבן אדם שידע להגיד, טעיתי, מתנצל, אבל הנה בדקתי, עשית פעולות כך וכך וכך בשביל לא לחזור על זה, וגם אולי לתקן את זה. כי אפשר לתקן, מה שמקלקלים אפשר לתקן על פעולות, נכון? נכון, תמיד. אני גם רוצה רגע שניקח את הנקודה של הטעיתי. בסדר, אפשר גם, מנכ"ל טוב, יכול גם לא להגיד טעיתי. הוא יכול להגיד, הנה, פה נעשה משהו שהוא לא היה מתאים, אני לוקח עליו אחריות, כי זאת הייתה ההחלטה שלי,
ומפה לקחתי את זה לשיפור, לעלייה. זאת אומרת, אתה מבין אצלך שנעשתה שם איזושהי טעות, אבל ההצגה שלך, הצורה שאתה מציג את זה, היא אחראית. לקחת אחריות על משהו שקרה, לשפר אותו ולתקן אותו, זה סופר סופר חשוב. כל בן אדם שקורא משהו, הדבר הראשון שהוא צריך להגיד, איך אנחנו מתקנים אותו, איך אנחנו משנים אותו, איך מפה אנחנו לומדים ולוקחים את זה לרמה של עלייה. וזה חלק מהלבנות מותג. כי אין בן אדם שיכול להגיד, לא עשיתי משהו לא טוב. כולנו לפעמים עושים דברים שהם פחות טובים, פחות מתאימים לסיטואציה וכן הלאה. אבל ברגע שאנחנו יודעים לומר, עשיתי את זה, לקחתי את זה, שיפרתי את זה, והנה אני מציג לכם את זה כבר עם תוצאות, עם נקודות, עם דברים שאנחנו יכולים ללמוד מהם. ובגלל באמת שיש עוד משתנים, כמו השוק, כמו הביטחון המדיני לדוגמה במדינת ישראל, יש דברים שאנחנו לא יכולים לצפות. אבל היכולת שלנו לקחת את זה כשזה כבר קרה, וללמוד מזה ולהעלות את זה לתוצאות טובות, סופר חשוב. אז הנה כבר דרך הדוגמה שלך על איזושהי טעות שנעשתה, אפשר גם ממנה ודרך ההתנהגות וההתנהלות של המנכ"ל רגע לספח אליו עוד ערכים שהם בונים אותו. למשל, סוג של חוסן. בסדר? זאת אומרת, אוקיי, טעיתי. זה לא שעכשיו אני חופר את הבור, נכנס, אומר, אני לא פה. כאילו... בתנוחת עוברים, סליחה. כן, בדיוק, עזבו אותי. הולך לשבת לבד בחושך. לא. יש פה עניין של חוסן. יש פה עניין של מסוגלות רגע לקום. הרי בסוף, רוב האנשים המובילים שאני מכיר בחיים, נפלו ונופלים, ניקול, נכון. כל הזמן, כולל אותי. נכון. אין מישהו שלא נופל. רק מה? מה ההבדל? הרבה פעמים אומר בין יזמים, בין אנשים מובילים, בין לאלה שפחות, יכולת לקום. נכון. ולכן, אם המנכ"ל שלי טעה, אז בסדר, אז הוא שנייה התבאס, וזה לגיטימי, כי אנחנו בני אדם. הוא לקח את הזמן, את היום, יומיים, לא יודע, רגע להבין את עצמו, ומשם אמר, טוב, אוקיי, איך אני עכשיו מתרומם, ואיך אני ממנף, ואיך אני עושה טוב יותר. וואלה, זה מלמד אותי, זה מוסיף לו נקודת זכות. אז אנחנו מבינים, דרך אגב, בנקודה הזאת, בדוגמה שנתנו עכשיו, שמותג הוא בעצם מורכב מערכים. נכון. ואנחנו גם הבנו מקודם מכל שהערכים הם תמיד חיוביים. בסדר? עוד מעט נדבר על הדברים הלא חיוביים, הם לא ערכים. בסדר? כמו שאמרנו, זה חסמים, זה התנהגויות שהן לא רצויות, נדבר על זה. בסדר? אבל קודם כל בוא נלך על העשה. בסדר? אז להבין שמותג הוא מורכב מערכים חיוביים. נכון. אחלה. נכון, והמטרה שלנו היא גם להבין מה אנחנו רוצים לשדר החוצה. חשוב לי לומר משהו, שגם כשאנחנו משדרים דברים שצריך לקחת אחריות, וצריך לעשות, וצריך להיות, ואנחנו כאלה, וזה, מותר לאנשים גם לפעמים לא לעשות בדיוק את זה. זאת אומרת, זה משהו שחשוב. לפעמים התדמית שלנו, או במובן הזה המותג שלנו, זה משהו שמלווה אותנו הרבה. לדוגמה, אנחנו אנשים עסקיים, רציניים וכן הלאה. אפשר גם לפעמים לא להיות כזה רציני. אפשר גם לפעמים לצחוק, ואפשר גם לפעמים להיכנס. זאת אומרת, אנחנו צריכים באמת להבין שאנחנו בסופו של דבר בני אדם. ואנחנו, זה בסדר שאנחנו ב-80% דוגלים במה שאנחנו עושים. אוקיי? כמובן אני מדברת על הדברים החשובים, סופר חשוב שהם יהיו שם. אוקיי? כמו מקצועיות וערכיות, אלה דברים מאוד מאוד חשובים. אבל יש גם 20% שאנחנו כבני אדם לא תמיד walk the talk. וזה סופר בסדר להיות עם זה ככה. walk the talk, את לא מתכוונת שמה שאנחנו אמרנו אנחנו לא עושים, את מתכוונת לזה שאני טיפה יכול לשחרר, כן? נכון. יותר בלהיות כליל. נכון. אוקיי? דרך אגב, אני חושב שזה חלק, תכף אני אגיד איזה משהו, אני חושב שזה להיות כליל, זה לא שונה בערך שלו, בחוזק של הערך החיובי, מלהיות נורא רציני ומשקיען. נכון. למה? כי יש זמן להיות רציני ומשקיען, ואם אני עכשיו, נכון. אם יש עכשיו יום גיבוש, בסדר, לכל החברה, או להנהלה הבכירה, בסדר, אני לא חייב לבוא עם חליפה. אני גם לא חייב להיות כזה קבוץ כזה, ועם קצת רוקדים וזה, אני יכול לרקוד. אז מה אם אני מנכ"ל? בסוף אני בן אדם. זאת אומרת, ואת יודעת מה? דווקא זה הרבה פעמים בגלל דיברנו על זה גם באחד הפוסטים הקודמים, על העניין של אנשים רוצים קרבה. אתה אמרת את זה כשדיברנו על נאמנות, נכון? על נאמנות ארגונית. הם רוצים קרבה. אז אותו מנכ"ל, זה בסדר אם הוא טיפה יוריד את החומות, ולא כל הזמן יהיה רציני. זה גם מוסיף לו. זה מוסיף לו עוד נקודה
למותג שלו, כן? נכון. לנתפסות שלו. הרי בסוף מותג זה משהו שנתפס בעיני אחרים, נכון. אוקיי? אבל קודם כל, משהו שאיך שאתה תופס את עצמך. זה תמיד, נכון. בשיחות שלנו הם כמעט תמיד אימוניות, אנחנו תמיד מבינים שזה קודם כל מתחיל מאיתנו, נכון. אחרי זה יוצא החוצה. בליבה שלנו. כן. בסדר? אז זה נקודה שהיא סופר חשובה, בהחלט לא חייב להיות כל הזמן רציניים. כן? דווקא הכללה הזאת והרגע... נכון, גם לצאת רגע, הכל בסדר. אי אפשר להיות כל הזמן. אני גם סיפרתי לך שלי יש ביום שישי זמן שבו אני נכון. ספונטנית. החיים שלי קדושים בעשייה, קדושים, ואני רוצה להספיק הכל, ובשביל להספיק את כל מה שאני רוצה, אני חייבת באמת לשנס מותניים ולהיות רוב השבוע. אני צריכה את זה, אני צריכה את זה, אני עושה את זה. doing מאוד חזק. בדיוק. doing מאוד חזק. ואז ביום שישי אני משאירה לעצמי זמן להיות ספונטנית. אני משאירה לעצמי מ-12 עד 4, את הזמן הזה אני ובעלי יוצאים, נוסעים, עושים מה שאנחנו רוצים, איך שאנחנו רוצים, וזה סופר חשוב. No plans. בדיוק ה-20% הקטנים האלה שאנחנו צריכים אותם בשביל הנחת שלנו כבני אדם. אז אנחנו רוצים לבנות את המותג הזה, ואנחנו רוצים להיות בקור, מה שנקרא. ובשביל לעשות את זה, אנחנו צריכים להבין מה אנחנו רוצים לשדר. הרבה פעמים אומרים, מה המודל שאתה אהבת, מה המודל שאתה רואה, ותראה מה הערכים, כי אם הוא יכול, גם אתה יכול. תראה מה הערכים שלו, ותראה אם זה מתקשר לך, ותלך על זה, ותהיה... ממקום של מהמודלינג, שאני רואה שדרך אגב המודלינג הזה, גם הוא יושב על ערכים. נכון. איזה ערך ראיתי? אמרתי, וואי, איזה מדהים, איך הוא עושה את התפנית הזאת בין האיש המאוד מאוד רציני, שהוא הרבה פחות נגיש כשהוא במשרד, לבין איזה ערב חברה, ערב ארגון, ערב מחלקה. וואי, איזה כיף איתו. זה בסדר שיהיה כיף עם מנכ"ל. דרך אגב, אני אומר לך שאני מסתכל על עצמי, עוד בהתחלה שפתחתי את העסק, בכלל הייתי הולך עם עניבה, וזה מאוד כזה טייד, כן? מאוד מהודק. כן. זה גם קשור לזה שפתחתי את העסק בגיל מאוד צעיר, יחסית 32, עוד לא הייתי... מה אני אגיד? כן, בסדר, האמת היא שזה נכון, תראי, טוב, אנחנו נעשה גם את הפרק על הבן דורי, כן, יש עוד למה לחכות, אבל אני חושב שאז, כאילו, עוד לא הייתי בטוח בעצמי, זה לא שאני באתי מבית שהוא עצמאי, שיש לו עסק וכדומה, בסדר? אני הייתי צריך כאילו רגע לשחות במים האלה לבד. נכון. ולכן אני זוכר שזה היה מאוד מהודק. גם כשהייתי מנכ"ל, אז במקרה הזה הייתי יועץ שלהם, אז כבר הכרתי חלק מהאנשים בארגון, זה היה לי קצת יותר קל, אבל גם שם, כאילו, בהתחלה התחלתי קצת יותר מהודק, ולאט לאט, כאילו, זה בסדר, כן, בסוף אנשים יודעים להסתכל עליך ולראות את נקרא לזה את הליבה, את הקור שדיברת, אתה לא באמת צריך לשחק משהו או להחזיק משהו, זה גם הרבה עניין של ניסיון וביטחון עצמי. אותנטיות. זה לגמרי עניין של אותנטיות. בואי, זה אותנטיות, את אמרת את זה מילה, זה מילה מאוד גבוהה, מאוד חזקה, מאוד קשה להשגה. עובר כל כך הרבה... קשה להשגה, מאוד, כן? מאוד. אתה מרגיש שהיא קשה להשגה? מאוד. אני אסביר גם למה. יאללה. כי בשביל להיות אותנטי, אתה צריך לעשות דרך כל כך ארוכה בהתפתחות אישית, בלחזק את עצמך, בלחזק את הביטחון שלך, לאהוב את עצמך. אהבה עצמית. דיברנו, כן, על אהבה עצמית. כן, על דיברנו, אנחנו אומרים בשיחות קפה שלנו. כן, זה... טוב, נו, אנחנו הבאנו את השיחות קפה לפה פשוט, לפודקאסט, אמרנו, למה רק שאנחנו נהנה? ולא הכל, אנחנו משאירים לכם נקודות כאלה שאנחנו... ברור. אז אני אומר, זה סופר חשוב, כאילו, לעשות את האיזון הזה, ובסוף להיות בן אדם, כי כשאתה... אותנטיות זה תוצאה. בסדר, זו תוצאה שאתה צריך לעשות הרבה דרך. אני אומר על עצמי שעשיתי הרבה דרך עם עצמי, בשביל רגע לשחרר כל מיני דברים שהם היו רק תדמית, נדבר דרך אגב תכף אם תרצי על ההבדל בין תדמית למותג, רק תדמית, שזה משהו כאילו שאני רוצה שיראו אותי בצורה מסוימת, אוקיי? אבל זה לא בדיוק אני ב100%. וכשאתה יודע להיפטר מכל השאריות האלה ואתה מתחזק ויש לך סנטר פנימי, אז כבר אתה הופך להיות הרבה יותר אותנטי, וזה כבר לא משנה לך אם מישהו זה מצחם בעיניו, או לא מצחם. בגלל זה אמרתי, אולי זה באמת חוויה אישית שלי, של להגיע לאותנטי. יש לי ילדה בת 11, היא נולדה אותנטית. בסדר? כאילו, היא לא עברה את הדרך שלי. לשמחתה, אני אומר, כאילו, ולא תמיד שזה קל. אנחנו כהורים זה לא תמיד קל לנו. וגם לא תמיד לשמחתה. תראה, אם מישהו בא אליה שהוא לא הכי אותנטי, לאו דווקא שהיא תבין אותו.
למה יש לו את המסכות האלה, למה הוא שם דברים. לא, זאת היא אומרת- בוודאות לא, היא בהחלטיות לא מבינה אותו, לא מבינה מה... רגע, אז זה גם פער כאילו- שקיים לה, למרות שהיא סופר אותנטית, אבל זה גם פער שקיים לה. זאת אומרת, יש יש לה את האתגרים שלה, נכון. אבל באותנטיות אין לה אתגר. היא באה מוכנה. לנו כהורים, לא תמיד האותנטיות הזאת היא סבבה, נכון. לא תמיד, כאילו מה שהיא אומרת זה כאילו נחמד לנו לשמוע לפעמים, כן? וזה לא משנה אם זה על האוכל, שהוא יותר מדי מלוח, או שזה עכשיו שהיא יושבת בשולחן ובאמת שאם אנחנו רוצים להזמין זוג חברים, אז אותם לא. כאילו, כי היא לא בא לה טוב. כי לא בא לה טוב. אז מבינה, אז בסדר, אני יודע להעריך את זה בתור מי שעשה עבודה מאוד מאומצת בשביל נכון. להיות בסנטר. לבת שלי יהיה אתגרים אחרים, זה ברור לי, אבל בגלל זה אמרתי לך שאותנטיות זה משהו גבוה בעיניי. אני כאילו- חושבת שאחד הדברים שבהם יוצאת האותנטיות, זה כשאנחנו ממש בסדר עם מי שאנחנו, עם הקור, עם ההתנהלות, ואנחנו בסדר גם לקבל את החלקים שאנחנו פחות אוהבים בנו. כמה עבודה צריך לעשות שם בשביל להגיע לשם? לאהוב המון. את החלקים הפחות, המון. ולהכיר את ועובדים על זה החלקים כל הזמן. שהם טובים. ולא רק, עובדים על זה כל הזמן. נכון. אנחנו דיברנו גם על זה שעבודה עצמית לא נגמרת. כי נכון. אנחנו כל פעם רוצים להיות יותר טובים ויותר טובים ויותר טובים, אנחנו עולים קומות בבניין נכון. הזה של התודעה. זוכרת? נכון. כל הזמן עולים. נכון? זה אין אפס. היכולת שלך רגע, אתה יודעת מה, אני אגיד את זה אחרת. לך אולי זה נראה, אולי ברור, או למי שמקשיב לנו נראה ברור, שבאדם יודע במה הוא טוב. ואני אומר לך, בתור מי שחלק מהעשייה שלי גם באחד על אחד מול מנהלים, אוקיי? שאתה מבקש ממנו, תרשום 10 דברים שאתה טוב בהם, או ממנה. להגיד שזה לא בא לה בקלות זה understatement, כן? לפעמים היא קודם כל לא מבינה את המשימה, הרבה פעמים. לא בגלל שהיא אולי לא יודעת, אף פעם לא התעסקה בזה. דרך אגב, זה אחד הבעיות הגדולות של הדוינג, של להיות כל הזמן בדוינג בלי רגע לעצור שנייה ולקחת את האוויר של יום שישי שלה 4 שעות. בסדר? אז היא אף פעם לא עצרה לחשוב על עצמה. אם היא כבר עצרה, אז זה נראה לה טוב, זה שחצני מדי, נעזוב את זה. אוקיי? ואנשים לא מבינים במה הם טובים. עזבי רגע, אחרי זה נגיע גם למה אנחנו פחות טובים. שזה גם נתון חשוב. וקודם כל להבין במה אני טוב. אם אני לא יודע במה אני טוב, וגם אני לא מבין שהביצוע הוא לא רק הוא חשוב, אלא גם לשגרר את זה, את אמרת בתחילת הפרק הזה לשווק, נכון? שמכה צריך לשווק. אם אני לא מוציא את זה החוצה, ואני לא משתף את הפעילות שלי, את ההישגים שלי, כמובן במינון הנכון, בצורה מאוזנת ונכונה ובריאה, איך אנשים ידעו מי אני ואיך אני אפך להיות מותג? מותג זה מישהו שיש לו ביקוש. אני יכולה לומר לך שהרבה אנשים שאני עובדת איתם, בעיקר מנהלים, אני אומרת להם שאחד הדברים הכי חשובים, זה בסוף היום לרשום בדיוק מה עשית, מה סיימת. אחרי שבוע שהם עושים את זה, האנשים האלה חוזרים אליי והם אומרים לי, תקשיבי, לא היה לי ברור שאני עושה כל כך הרבה. אני רואה כמה אני מספיק, כמה אני עושה, כמה אני מצליח. אני עף על עצמי שאני עושה דבר כזה. ואז מה קורה להם? אחרי שהם עשו את הרשימה וראו, וואי, איזה מדהים. הערך העצמי שלהם עולה, ישר. בדיוק. זה נטו הסתכלות, אבל רגע, בוא נעביר את זה רגע לאיך אנחנו מציגים את זה. עכשיו, אתה לא שמת לב כמה אתה עושה, אם אתה לא תראה כמה אתה עושה, יכול להיות שאנשים באמת לא ישימו לב, ולא בגלל שלא אכפת להם ממך, ולא בגלל שאתה לא מעניין אותם, אלא פשוט תזכרו, אנשים מרוכזים בעצמם. וזה לא דבר שלילי, זה דבר חיובי. גם אתה מרוכז בעצמך וגם אני מרוכזת בעצמי. זה לא דבר שלילי, זה דבר חיובי, כי המטרה שלנו היא כל הזמן להיות הכי טובים, הכי מוצלחים, הכי טובים במה שאנחנו עושים, וזה בסדר. אבל אם אנחנו לא נתחיל להציג את זה, אז אנחנו לא נצליח לבנות את המותג הזה, לשווק את עצמנו. את עכשיו מתחילה לגוע בנקודות מאוד חשובות של אם לא נציג את זה, אם לא נשתף את זה, אוקיי? אם לא נציג לעולם. אני אומר עולם, ואני מתכוון בעיקר לקהלי יעד רלוונטיים, בעלי עניין, תכף אולי ניתן דוגמה מאיזשהו ארגון חינוכי שעבדתי איתו. ברגע שאתה לא משתף את זה, אף אחד לא יכול לדעת את זה. נכון. את יודעת מה? ואת אמרת יפה, אמרת, רגע, וואי, ראיתי כמה אני עשיתי, זה מעלה לי את הערך העצמי. אם אני לא יודע את זה, ואם אני לא, אז מה אני אשתף? בקטנה, מי? לא, זה לא חשוב, כן? כמו שאומרים, כשמישהו אומר לך תודה, אתה אומר לו אין על מה. בטח שיש על מה. ברור שיש. עזרתי לך, נתתי לך ערך. אני בחיים לא אומר אין על מה. חשוב. ממש, זה סמנטיקה, אבל זה סופר חשוב. נכון. אני יכול להגיד בבקשה, אני יכול להגיד בשמחה, שמחתי לעזור, לרשותך.
תמיד, לא משנה, כאקט שירותי, ושאני שמחתי לעשות את זה בכיף, עשיתי את זה באהבה. אבל להגיד אין על מה? ברור שיש על מה. ברור שיש על מה. ברור, זה כאילו בן אדם עושה לעצמו ביטול עצמי, את מבינה את העניין? ואנחנו אפילו לא שמים לב לדברים נכון. הקטנים האלה שאנחנו עושים ביום-יום. ואחד הדברים שאני מלמדת בסדנאות למנהלים בכירים, זה בעצם לדברר את מה שהם עושים החוצה. זה לשלוח דוחות, גם אם לא מבקשים מהם, זה לעשות דברים, גם אם לא מבקשים מהם, זה לא עשיתי ושכחתי. עשיתי, אני מעדכנת אתכם שעשיתי, ואני רוצה שתראו, שתחוו דעה, שתחוו בכללי את האירוע, כדי שבסופו של דבר, כל הדברים האלה יצאו החוצה. וזה, ככה אני בונה את המותג שלי. אמת. כאישה אמינה, חזקה, שבעצם עושה את הדברים כמו שצריך, מקצועית, ואלה דברים שלא רק שאתה משדר אותם מעצמך באותנטיות, אלא אתה גם מראה את זה, פיזית. כי כמו שאמרתי, אנשים מרוכזים בעצמם. אני מאוד מסכים עם העניין הזה של לשתף. דרך אגב, שאמרת לשתף, אני רק אעשה פה איזשהו דגש. מקודם אמרתי את המילה קהל יעד. אני מניח שמי שמקשיב לנו מכיר את המושג הזה, אבל רק להגיד למי שלא, קהל יעד, אני לא משתף את כולם. אני משתף את בעלי העניין, את האנשים שהם מושפעים מהפעילות שלי. בסדר? אני אתן את הדוגמה שרציתי להגיד מקודם. לפני שנה וחצי אני התחלתי לעבוד כיועץ ארגוני. אני בעצם עובד במשרד החינוך מול מנהלות ומנהלי בתי ספר על ייחודיות בית ספרית, שבעצם בשפה העסקית מדובר על מיתוג. ייחודיות בית ספרית זה מיתוג, זה איך אני מבליט את בית הספר שלי ומה באמת מיוחד בו, ששווה לבוא אליו, ששווה להירשם אליו. בסדר? עכשיו, אני קיבלתי בית ספר מדהים, בקריות מדהים, עובד, נהדר, אתה רואה את הצוות, אתה רואה את המחויבות שלהם, אתה רואה את הרמה, אתה רואה את ההישגים, תעודות, מה שאת רוצה. רק מה? אם אני לא בתודעה של להבין רגע, לזקק את הערכים, כמו שאמרנו, ערכי הליבה שלי, המשמעותיים של בית הספר הזה, לא אכפת לי אם לבתי ספר אחרים יש גם את אותו ערך, הכל בסדר, בסדר? את הערכים שלי אני מזקק, אני מבין, אני בתוך הצוות, אני כמנהל, ואחרי זה יורד לצוות מוביל, ואחרי זה כל הצוות. אם אני לא יודע לעשות את זה, אוקיי? לא יוכל להעביר את זה הלאה. וכשאני יודע לעשות ועושה את הזיקוק ויודע מה טוב, אני מעביר את זה לקהלי היעד. במקרה של בית הספר, זה הורים, בסדר? הרשות, זאת אומרת העירייה, בסדר? כי בית ספר הוא שייך פיזית, כל הטכני וזה הוא שייך לעירייה. משרד החינוך, במקרה הזה מפקחת, בסדר? הקהילה עצמה של אותו מקום, במקרה הזה קריאה מסוימת, אוקיי? ובוודאי בסוף גם התלמידים. עכשיו, התלמידים זה לא בשביל באמת לשווק להם. בכלל אין פה עניין של שיווק. בית ספר הוא לא צריך להרוויח כסף, כן? זה לא כמו עסק. בית ספר הוא צריך להעביר ערכים חינוכיים ולגדל דור. נכון. נכון? זה מה שהוא צריך לעשות. אבל אם אתה לא מביא את זה, אם אתה לא משתף את זה, לא רק משתף את זה, משתף את זה בעקביות, בתדירות, יהיה מאוד מאוד קשה לאנשים מבחוץ לדעת מה קורה בתוך כותלי בית הספר. נכון. מה קרה אחרי שנה וחצי לבית הספר הזה? נו. אני מחכה. קיבל פרס חינוך ארצי? מטורף. אני אומר לך בענווה, זה לא בזכותי, זה בזכותן. הם היו שם, הם עשו. אני רק עשיתי טיפה את השינוי הזה של להביא את כל הטוב הזה החוצה, לספר עליו. זה שינוי ענק. כן, ואז אנשים ראו, הם היו בהלם. תקשיבי, גם בלמעלה, במשרד החינוך, אנחנו לא מאמינים שאלה הפעולות שאתם עושות, אנחנו לא מאמינים שאתם, עזבי, לא רק ציונים, לא רק הישגים בציונים, ברור. גם חלק חברתי, החלק הרגשי, המערכת יחסים בין מורה לתלמידה. זה מקום של בנות, אוקיי? זה היה, וואו, לא ידענו. עכשיו, כשאנחנו יודעים, קודם כל אנחנו מוקירים, אנחנו מעריכים, אנחנו מתרשמים, ולא רק זה, נותנים פרס חינוך. עכשיו אנחנו רוצים להעביר מהעקרונות האלה, מהערכים האלה, לעוד בתי ספר. שיקחו, בתי ספר אחרים, שיקחו מכם מה שנקרא נגיעות למה שטוב. בסדר? למה שהן רוצות, אבל שיבינו שקיים דבר כזה. זה מיתוג. זה מטורף. Okay? זה ברגע שאתה מעביר הרבה, מה זה מיתוג? מיתוג הוא בעצם תוצר של שיווק נכון. שיווק זה העברת מסרים נכונה. ברגע שאתה מעביר מספיק פעמים את אותו מסרים שונים, אבל כולם מתרכזים סביב הערכי הליבה האלה שדיברנו עליהם, אז אתה הופך להיות מותג. אנשים מסתקרנים לגביך. הם רוצים לשמוע מה יש לך להגיד.
בסדר, למה אנשים כאילו בפייסבוק, אינסטגרם, למה כאילו יש להם עוקבים? מה העוקבים האלה רוצים? הם רוצים עניין, הם רוצים ידע, הם רוצים פאן, הם רוצים שמחה, לא משנה, כל אחד בערך שהוא נותן. הכל מדובר בערכים. נכון. בסדר, אז זו נקודה שהיא סופר חשובה. לא מספיק לעשות בצורה מעולה, ניקול. נכון. חשוב לשתף את זה. ולשתף, ראית איך עשיתי עם הידיים? אני משתף, מי שרוצה שיקח. נכון. אני לא בכוונה, בכוח, בזה, כך חייב. לא. משתף בפעילות שלי, משתף במה אני עושה. מתאים לך, בכיף. לא מתאים לך, גם בסדר. העיקר שאני יודע מה ערכי הליבה שלי, ואני יודע שאני רוצה לשתף את זה עם העולם. בסוף בן אדם קם בבוקר, רוצה להיות משמעותי. נכון. ואתה צריך להראות, זה מצחיק, אבל אתה צריך להראות שאתה משמעותי. ואתה לא צריך לצעוק את זה. פשוט צריך לדעת איך להעביר את זה נכון. לשתף את זה. בצינורות הנכונים, כמו שאמרת, לקהל היעד. זאת אומרת, איך אני מוציא את זה קדימה? איך אני מעביר את זה קדימה? זה גם דברים שמאוד חשוב. שוב, אתה לא הולך, לדוגמה, נשים לא ילכו לחפש בעל במועדון, נכון? הם ילכו לחפש בעל במקום שהוא מכובד, שיש שם אנשים מכובדים, הם מוצאות נכון, מישהו אם יש לו מכובד. שם לא טוב, נכון, למקום הזה, אז הם לא ילכו אליו, נכון? נכון, בדיוק. וזה מה שאני אומרת, אתה צריך להוציא את זה במקום שמתאים לזה. לדוגמה, כמו שאמרת, במשרד החינוך, שהבית ספר היה צריך לספק את זה. אז מנכ"ל בעצם צריך להציג את זה לדירקטוריון. נכון. איך עשינו, מה עשינו. גם כשמנהל שלך עושה, ואתה אומר, זה משהו מסדנה לדוגמה שאני בחרתי להעביר להם. המנהל לקח, פיתח תאו, עשה תאו, והביא את הרעיון הזה. זה דרך אגב לא מעשה ישיר שלך. זה עקיף, כי זה הגיע מתוך סדנה, שסדנה ובן אדם שהכשרנו לאורך זמן, וזה הגיע בסוף לתוצאה הזו. אז גם התוצאות הן לא תמיד ישירות, אבל עדיין אפשר להראות אותן. זה סופר חשוב להראות את זה. בגלל זה אני תמיד אומרת לעובדות שלי, לדוגמה, כשהן עובדות עם לקוח, אז אני אומרת להם, אתן רושמות בדיוק מה עשיתם, איך עשיתם, מה קרה, אתן מספרות לו, מדווחות לו. בגלל זה יש גם פגישה שבועית שאנחנו בעצם נפגשות עם הלקוח ומעדכנות מה נעשה. זה אומר שהלקוח מבין שאנחנו כל הזמן בעשייה, מקדמות אותו, עושות את הדברים שאנחנו צריכות לעשות. עכשיו, זה אמור להיות ברור מאליו, כי זה שירות שהוא לקח. אבל וואלה, זה לא ברור מאליו. לקוח לא יודע את מה שאתה לא משתף אותו, וגם אם הוא יודע מעט מתוך הכלל. וזו נקודה שחשוב להעביר אותה. זאת אומרת, אם שיתפת אותו פעם בחודש, בסדר? הוא יודע משהו מסוים. נכון. אם שיתפת אותו פעם בשבוע, הוא כבר יודע יותר. בסדר? כי זה לא יכול להיות, דרך אגב, גם אם אתה שיתף אותו רק פעם בחודש, יש לו... אתה אומר, טוב, אני אעביר לו את כל המידע. אם עליה הוא תובע. הוא לא פותח את המסמך בכלל. נכון. זה לא רלוונטי. בסדר? אבל אם אתה בצורה עקבית משתף אותו, בין אם הוא מסתכל ובין אם לא, בין אם הוא בוחר להתעמק יותר או בין לא, זה לא משנה. גם אני כהורה בבית ספר, אוקיי, שאני מקבל מהמנהלות בית ספר, זה לא תמיד אני מסתכל על הכל. נכון. בסדר? אני מסתכל, דרך אגב, ומשהו מתחבר לערכים שבגינם שלחתי אותם לבית הספר הזה. שלחתי, כמובן שלחנו יחד עם אשתי, אבל זה מה שאני שם. אז המחויבות הזאת, אני אפילו אגיד, אני אשתמש במילה, המחויבות הזאת, לשגרר את זה. את אמרת מקודם דירקטוריון, אחרי זה דיברת על לקוחות. נכון, אני מדבר על כרגע מנכ"ל בגוף עסקי, בארגון עסקי. יש דירקטוריון, יש לקוחות, נכון? ספקים. נכון. ספקים ירצו לעבוד עם ארגונים טובים, שהם משלמים בזמן, נכון, שהם ישרים, שהם אמינים, שהם לא דוחים אותם, שהם לא מכבדים אותם וכדומה. אוקיי, שגם עושים מחירות טובות, כי אני עכשיו, אז אני יכול למכור לו יותר כספק. ולא פחות חשוב, אולי משם זה מתחיל, לעובדים שלי, לצוות שלי, לארגון. דיברנו על נאמנות ארגונית באחד הפרקים. לעובדים. אני צריך להעביר את המסרים שקשורים לארגון, וכמובן אליי כמנכ"ל, כמישהו ראש הארגון, לבעלי העניין שהארגון מעניין אותם. שהארגון הוא חלק מהחיים שלהם, שיש להם איזה נגיעה לארגון. נכון. בסדר? קולגות. וגם אולי לקהילה. גם קולגות, אולי קהילה. קהילה, אם ארגון עכשיו, לצורך העניין, הוא ארגון שתורם, הוא עוזר לקהילה, הוא מקדם את הקהילה, בכל דרך שהיא בכסף, בלעשות פרויקט לילדים כאלה ואחרים, נכון? בלקנות תיקים לבית ספר לכיתות א', אוקיי? חשוב שהקהילה תדע את זה.
תכף נדבר על מה יוצר מותג. מה היתרונות, הבנפיטס, כן? רווחים של מותג. ותראי שברגע שאנשים תופסים אותך בצורה חיובית, יש לזה בנפיט מאוד חיובי לארגון, ובעצם לכל מי שסובב סביב הארגון. לגמרי. האמת שאני מפוצצת במחשבות בראש, ואני חושבת מה להעלות. אני חושבת שאחד הדברים שאנחנו עכשיו בונים את הפורום מנכ"לים שאנחנו בונים, זה בעצם להביא את כל התוכן הזה והנקודות האלה לתודעה, לתודעה של המנכ"לים, שהם יראו קולגות שלהם, שהם יראו ערכים שהם מתחברים עליהם, איך אנשים אחרים מדבררים אותם. כי לא תמיד אנחנו רואים את כל התמונה. גם בתור אנשים, גם בתור מנכ"לים, אנחנו לא תמיד רואים את התמונה. בטח בתור אנשים, אנחנו צריכים לראות עוד נקודות מבט. אולי משהו שפתאום עולה לי שזה דווקא משהו שאני יכול לדברר החוצה. משהו בתוך הקהילה הזאת שאתה מציב את עצמך בתור מותג הזה. זה סופר חשוב, זה אחת הסיבות שאנחנו בעצם בוחרים לפתוח את פורום המנכ"לים הזה. את כבר, בעצם אני אמרתי, תכף נדבר על למה זה כדאי ושווה להיות מותג, אז כבר נתת מה שנקרא סיבה ראשונה. סיבה ראשונה, כשאתה משתף את המידע, זה יכול להיות מידע שעשית אותו טוב, וגם מידע שאתה כרגע מתאתגר בו, ואתה רוצה לקבל משוב, נכון? חוות דעת וכדומה, בסדר? אז כשאתה בעצם משתף במידע, אתה יכול לקבל, אוקיי, איזשהו פידבק. כן, אתה יכול לקבל פידבק מאנשים חיצוניים כאמור שהארגון מעניין אותם, ולהשתפר. הרי אנחנו בסוף כל הזמן במגמת שיפור. בסוף מביאים מנכ"ל לארגון עסקי בשביל לשפר. את ההתנהלות, את הרווחיות, בעצם את כל מה שקשור לארגון הזה. אז הנה כבר דבר אחד טוב שקיבלנו, בעצם זה שאנחנו משתפים. מישהו יכול להגיד לי, שמע, וואלה, מדהים, תקשיב, אני בארגון שלי עשיתי כך וכך, הייתי מציע לך לנסות. כן? וואלה, נתן לי בחינם, בום. נתן לי אחלה כיוון חשיבה. ומתוך זה, כמובן, אחרי זה כיוון פעולה. אבל הנה דבר אחד טוב, ראשון, של להיות מותג. מה עוד, איזה עוד יתרונות יש בלהיות מותג? אני חושבת שאחד היתרונות שיש בלהיות מותג, זה שאתה, קודם כל מכירים אותך. ואז מה זה עוזר לי? מכירים אותך, יודעים מי אתה, ואתה יכול להעביר את הערכים האלה הלאה. זאת אומרת, כשאתה נמצא במותג שאתה, יש לך את הערכים שלך, אתה יכול להעביר אותם לסביבה שלך. לדוגמה, כשאתה נכנס בבוקר לארגון, ואתה אומר שלום לכולם, נכון? אז הם יודעים בדיוק מי אתה, מה הערכים שאתה מעביר. כבר הנוכחות שלך בחדר. נכון. כן, כבר מחברת את הערכים שקשורים אליך. נכון. עכשיו, מה, את אמרת, אז מכירים אותך. אני אגיד לך מה בעיניי יתרון מאוד מרכזי שכשאתה מותג, זה לא משנה אם זה בית ספר או ארגון עסקי, כשאתה מותג, אתה מקבל שקט לבצע, לפעול. אתה אמרת, רוצה להעביר את הערכים שלך, גם בית ספר, הוא רוצה בסוף להעביר ערכים, הוא רוצה ללמד, הוא רוצה להתעסק בחינוך. ואם אתה לא כזה מותג, או גרוע מזה, אם אתה, כמו המועדון הזה שמקודם אמרת שלא הולכים אליו, אם אתה בית ספר שמתחילים כל מיני שמועות, והשמועות זה דבר מאוד אסוני, נכון. כן, מתחיל להתרוצץ, כי בין זה לבין מציאות לפעמים הפער הוא מאוד גדול, אבל זה רץ, ולך עכשיו תוכיח הוכחות שאתה לא יכול. בסדר, ברגע שההורים או אנשים אחרים שהם קשורים לבית הספר, הם מתחילים ככה להיות בחשדנות, אפרופו הישרדות, זה מכניס את האדם למצב של הישרדות, הוא כל היום יושב עליך בטלפונים והודעות ומה קורה ותסביר לי פה. אפרופו לקוחות. כן, ובמקום להתעסק בסיבה שלשמו קמת בבוקר כמנהל בית ספר, כן, כמנכ"ל ארגון, אתה מתעסק כל הזמן בלכבות שריפות ולהשתיק את הקולות. אתה לא יכול להתעסק בעשייה שלשמה קמת בבוקר. נכון. בסדר? אז להיות מותג זה בעצם מייצר לך איזשהו שקט, אוקיי? לפעול ולקיים את מטרות הארגון שלך. שמה התכנסנו. נכון, בדיוק, לשמה התכנסתם. בסדר? עוד דבר שהוא חשוב שמייצר תועלת של להיות מותג, כשאתה מותג, יש לך ביקוש. מה קורה כשיש ביקוש לארגון או ביקוש למנכ"ל כזה או אחר, כאיש מקצוע? שזה לא מובן מאליו, שיש ביקוש. נכון. אם אתה מותג, דרך אגב זה הולך בקו ישר. אם אתה מותג, יהיה לך ביקוש. נכון. כי כאמור אמרתי מותג הוא מורכב מערכים חיוביים, בסדר? אם אתה
על הפנים, שזה הצד השני, ואם אתה לא מקצועי ואתה עושה הרבה פשלות, בסדר? אז אתה בביקוש מאוד מאוד נמוך. אף אחד לא רוצה להתקרב אליך, כמו למועדון הזה או לבית ספר. אף אחד לא ירשם לבית ספר שיש שם, נגיד, אלימות, אוקיי? יש שם ציונים מאוד מאוד נמוכים, ורואים שהמנהלים והצוות החינוכי בכלל לא בקטע של ללמד. הם מחפשים רק, איך אומרים, את ההפסקות. זה לא יקרה. זאת אומרת, כשיש לך ביקוש, יש לך פריבילגיה מאוד גדולה של בחירה. נכון. נכון? אני יכול לבחור. זה אחד הדברים הכי חשובים שיש לאדם. נכון, אולי הכי חשוב. חופש הבחירה. נכון. דוקטור ויקטור פרנקל דיבר על זה. ספר מאוד לא פשוט לקריאה של אדם מחפש משמעות, אבל... האמת שהתלבטתי אם להאזין לו או לא, ואני אעמיק בזה, לפי מה שאתה אומר. כדאי, אפשר לדלג, יש גם כל מיני תיאורים לא פשוטים שם, זה מדבר על השואה, ניצול השואה. מדבר על דברים לא פשוטים, אבל התובנות שם, מתוך המצוקה, מתוך הקושי, הם כל כך משמעות, הוא אמר, שאדם יכול לבחור, כאילו יש לו את הזכות האחרונה שעומד לפני אדם, זה לבחור איך הוא מתנהג בכל סיטואציה שיש בפניו, וכאמור, היו שם סיטואציות לא פשוטות, כנראה אנחנו לא, לשמחתנו, לא נוכל להבין, למרות ה7 באוקטובר, שזה קצת עשה לנו מיני, צערנו הרב. יש את העניין הזה של ביקוש, הוא מאפשר לך בחירה, בין אם זה לבחור את הלקוחות שאתה רוצה לעבוד איתם בארגון עסקי, בין אם זה, אם אתה עכשיו מנכ"ל ועכשיו יש לך הצעות, ארגונים נוספים רוצים אותך. נכון. ביקוש, הוא מייצר עניין סביב אותו אחד, נכון? אז אתה יכול לעשות בחירה, איפה להיות, מה נכון לך, מה מקדם אותך. המיתוג הוא מייצר ביקוש. כולם, ניקול, גם בחיים הפרטיים וגם בחיים המקצועיים העסקיים, הם רוצים להיות במקום שיש להם ביקוש. נכון. נכון? אתה תמיד רוצה שירצו אותך. נכון. לא זה קודם כל זה צורך בסיסי, כן? צורך בסיסי. צורך בסיסי קודם כל אנושי. כן? נכון. המקום הזה של משמעות, זה יושב על משמעות. זה יושב על משמעות, בטוח. לגמרי. בן אדם צריך שיהיה לו משמעות בחיים. חייב. תקשיבי לדוקטור שמעון אזולאי. אוקיי, שמעתי כבר אותו פעמיים בהרצאות. הוא מדבר בעיקר על העולם של משמעות, מהפכת המשמעות הוא קורא לזה. הוא מדבר שאתה חייב את המשמעות ונושא של קהילה, חיים בקהילה, שני דברים שאדם לא יכול בלעדיהם. מעניין. אנטוני רובינס, יש לו גם, דומה למסלו, אבל קצת יותר מעודכן בשנים, כן, משנות ה-80 פלוס, יש לו את הפירמידה הזאת, אוקיי? והכי למעלה בפירמידה זה contribution, עניין של הנתינה, של לתת לאחר המשמעות, לתת למישהו, להעביר את זה הלאה, מה שנקרא. שנדבר על דור ה-Z, דור ה-Y. יש סרט נהדר של להעביר את זה הלאה. מאוד קשה, אבל מדהים בסופו של דבר. להעביר הלאה את מה שאתה, את הערכים שלך. תחשוב שכשאתה מותג, אתה גם מודל. נכון. אנשים רואים אותך כמודל. נכון. ואת כל הערכים שאתה חווה, ואם אתה באמת מאמין בהם, אתה מעביר אותם הלאה. ואז אנשים כמוך או צעירים ממך בעצם מסתכלים ואומרים, פה מודלינג, מושג שדיברנו, אומרים, וואי, כאילו, אני רוצה, איך הוא עושה את זה? נכון. מסתקרנים, לדעת איך הם עושים את זה. וברגע שהם מבינים, אומרים, וואלה, אני אקח גם את זה. אני אעשה, לא יודע, פעם בשבוע, איזה זמן כזה, פה דיברנו על מנכ"ל קליל, אני אעשה גם איזה אפטר פארטי כזה של חצי שעה, שעה, כאילו סוף יום, סתם דוגמא יום חמישי, בוא נעשה מחבר את העובדים. כי בסוף, זה כמו פלאפל, או איזה מתכון ביתי כזה של איזה סביח או משהו. בסוף יש המון דוכני פלאפל, ומתוך כל ההמון תמיד מתרכזים באחד או שניים שהם מדהימים, נכון? למה זה? ודווקא בסוף הם לא תמיד מדהימים. נכון. אתה כאילו אומר, עמדתי 40 דקות. זה כשהמותג הוא מבטיח אבל לא מקיים. אתמול היה לי שיחה כזאת עם חמי שהוא אומר לי, חיכיתי שם איזה 20 דקות לשווארמה, ווואלה, לא טוב כמו ששיווקו את זה. שזה גם יכול לקרות. צריך להיזהר מזה. זה נקודה, נכון, אמרתי. נכון, צריך להיזהר מזה. שיווק הוא חייב לצאת, תקשיבי, בחינוך היה לי הרבה התנגדויות לעניין הזה. של רגע, מה, אבל אני עוסקת בחינוך, מה עכשיו אני אשווק, אני מוכר, משתמשים בלה. תקשיבי, אני אומר לה, השיווק או העברת המסרים, או איך שתקראי לזה, דרך אגב, דוקטור שמעון אזולאי קורא לזה עיקרון הפומביות. תפרסם את זה, תוציא את זה, תגיד את זה. אז אני אומר, עד כשאת מוציאה משהו, את מוציאה אותו אחרי שעשית אותו. לא לפני, נכון? אני לא עושה שיווק ואז אומר, טוב, מה המוצר שלי? יש לי מוצר, יש לי את השירות, אני נותן משהו לעולם, ואז מביא אותו, נכון? אל תפחדי.
זה לא מתנגש. תמיד אתה עשי את החינוך, כי זה זה הליבה. בדיוק, זה הליבה שלך, זה מה שאמרת, לשמה התכנסנו. התכנסנו לטובת זה. אחרי שעשית, את במילא עושה את זה, ואת עושה את זה טוב, נותנת את הנשמה שלך, 24 שעות חינוך. למה שלא תשתפי את זה? אבל ליאור, זה לא רק בעבודה ובקריירה שלנו, זה גם בחיים שלנו. נכון. גם לבני זוג שלנו. אנחנו צריכים להציג להם מה אנחנו עושים, איך אנחנו עושים, למה זה חשוב לנו. הם לא חווים את הפעולות שאנחנו עושים עבורם כמשהו מאתגר או כמשהו, כי יש להם, כי הם בן אדם שונה. או שזה כבר רגיל. או שזה כבר רגיל וזה מובן מאליו. נכון. מתי זה מפסיק להיות מובן מאליו? כשאנחנו אומרים את זה, כשאנחנו מציגים את זה, כשאנחנו משוחחים על זה. זה דבר מאוד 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 חשוב. את לא רוצה לחכות שבן הזוג שלך ייעדר מהבית 2, 3, 4 ימים, ואז פתאום תראי שוואלה כמה הוא עשה, או הפוך. נכון, או הפוך. כאילו, להעריך משהו שהוא רגע חסר. נכון. בסדר? ברגע שאתה משתף, דרך אגב, לשתף זה לאו דווקא, תשמעי, אני עשיתי את זה, אני עשיתי את זה, מה את עשית? לא, זה לא המקום. לא, זה לא. זה לא השוואה. כן, זה לא עניין של השוואה, וזה לא גם מי יותר חזק, כי בזוגיות בסוף, אתה יודע, זה בסוף עניין של השלמה, ואני במודע רוצה לעשות את מה שאשתי פחות אוהבת, והפוך, יש הרבה דברים שאני קורא לזה סבלנויות שונות. לי יש דברים שאני, אין לי סבלנות, נגיד, אין לה סבלנות לגייץ, אני יכול לגייץ, בסדר? לי אין סבלנות לקפל, בסדר? או גם שיעורי בית, נגיד, עם הילדות היא עושה בעיקר. זאת אומרת, יש דברים שאני לא רואה את עצמי עושה אותם, בסדר? זה בסדר, אבל ככה משלימים, בדיוק. נכון. יום אחד גם, תראה, יש גם את הימים האלה שאתה ב-80%, והיא ב-20%, אז אתה בא ומרים ועושה ויוזם וזה, ויש ימים שהפוך, אתה ב-20, היא ב-80, והיא באה עושה, יוזם. זאת אומרת, אבל אתם רואים את זה ומציגים את זה, ומה שאנחנו מדברים על יצירת מותג, בואו נסכם את זה בכמה משפטים, כי אנחנו כבר מגיעים כזה לסוף הפרק. הדברים שחשובים לנו בעצם, זה לשקף את מה שאנחנו עושים. או לפני זה, לדעת את זה. ברור. לדעת מה. זה היה חשוב, זו נקודה שאני תמיד מתעכב עליה. לדעת מה הערכים המובילים שלי, לדעת מה הופך אותי למישהו ייחודי בתחום שלי. נכון. ואחרי שאני יודע את זה, אני יכול לשתף את זה, לשתף, כן, לתת לעוד אנשים ליהנות מזה, לטעום מזה, ואנשים רוצים לטעום. נכון. מככה נולד כל הסרטונים בכל הרשתות. נכון. אנשים רוצים לטעום משהו שמישהו עושה משהו מדהים, אפרופו בדוגמה של הפלאפל, ההבדל בין פלאפל מדהים לבין פלאפל הרבה פחות, זה איזשהו מרכיב סודי, שאת לא יודעת אותו. נכון. את לא יודעת אותו. וגם הרבה פעמים זה עד כמה אתה קולע על הטעם של האנשים. זאת אומרת, בסוף אתה קולע ל-80% מהאנשים, אתה לא יכול לקלוע ל-100. נכון. אף פעם לא יהיה כשכולם, זה גם לא הגיוני. זה גם לא 70-60%. כן. אבל חשוב להבין שגם כמותג, אותו דבר. אתה קולע ל-70% מהאנשים, ל-60% מהאנשים. שוב, שאתה מכוון אליהם, חשוב להבין שאתה תקלע לאנשים שתכוון אליהם. לא לאנשים שהם לא רלוונטיים לך בשום צורה. אמת. וגם לא צריך לעשות מאמץ בשביל לקלוע אליהם, כי הם לא רלוונטיים. אני צריך להבין מה הערכים שאני רוצה להעביר, איך אני מוציא אותם החוצה. נכון, הביצוע שלהם. איך אני מציג אותם, ולמי אני מציג אותם. יפה, קהל יעד, יפה. ממש עשית פה בעצם כמו תרשים זרימה שיווקי. בדיוק ככה. עכשיו, אם המנכ"ל מדלג על אחד מהם, יהיה לו מאוד קשה להעביר את זה, כי אם הוא עצמו לא סגור על זה, לא מבין את זה, אוקיי? לא יודע מה הייחודיות, לא רוצה, כמו שאמרת מקודם, לרשום. עכשיו, זה לא חייב להיות כל יום. פעם בשבוע תעצור רגע. בסדר, כזה יום חמישי כזה 3-4 בצהריים, רגע לפני שמסתיים השבוע. תעצור שנייה, שב רגע עם הכוס קפה שלך, או עם הזה המשקיע קר שאתה יושב. רגע, תבדוק רגע מה היה השבוע. תרשום לך נקודות, נוטס. יש לך ישיבת הנהלה ביום ראשון, ישיבה עם דירקטוריון, לא משנה מה. תדע על מה לדבר, כן? תשים את זה. בסוף אנשים, את אמרת מקודם שתנועה זה דבר שאנשים מעריכים, נכון? זה כיף להיות בתנועה, כיף להיות ביצירה. כן? תראי מה אנחנו עושים פה, איזה כיף זה. זה מדהים. אז תן לאנשים ליהנות מזה. נכון. שתף את האנשים. נכון. זה רק טוב יכול לצאת מזה. אם אתה, ואני אגיד משהו לסיום, אם אתה, אנשים מפחדים מרגע, אבל אם אני אעשה הבטחה גדולה מדי וזה, ויגידו שזה לא, אל תפחד, אנשים יודעים לבחור. אנשים יודעים להגיד, אנשים לא מפגרים. הפלאפל הזה אני לא אוהב אותו, מותג, אני לא אוהב אותו. בדיוק. בסדר, הכל בסדר. אבל את מה שכן טוב, תעביר, וגם אין 100%. נכון. 4 הסכמות, don't מתגל, ההסכמה הרביעית, do your best. תעשה את הכי טוב שלך. בדיוק. בין אם יאהבו את זה 20%, 30%, 50%. צריך לקבל את זה. אמרנו גם בפודקאסט הקודם, צריך לקבל את הלא. נכון. זה חלק מהלא, אגב, אולי הוא לא מילולי, אבל זה חלק מהלא. נכון. You're not my cup of tea. תתמקד בכן.
נכון? בכן, תתמקד בכן. ומה אתה עושה? למי בחצי אתה כוס עושה? המלאה. ברור. חכם, ראשי תיבות. האמת שאני לא זוכרת. התקלת אותי. את לא זוכרת, את לא יודעת, זה משהו שאני שמעתי אותו דווקא מגיסי. לא, אני מכירה. בחכם ראשי תיבות זה גם בפסח, בתענית פסח יש את זה, לא? כן? את הלכת למקורות בכלל. אני אומר משהו הרבה יותר פשוט. חכם, חצי כוס מלא. אוקיי. אז התקלת אותי. לא, בסדר, זה טוב. זה אינטראקציה בינינו, זה טוב. כאילו, זה העניין. את אמרת חצי כוס מלא, אז אמרתי חכם. מישהו חכם יודע להסתכל, כי תמיד יש חצי כוס ריקה. בואי, ניקול, בואי. זה עובדה. עובדה. זה עובדה, תמיד יש איזה שם. במה אני בוחר לשים את הפוקוס? נכון. Where the energy flows. כן, where the focus goes, the energy flows. איפה שהולך הפוקוס שלך? שם הולך את האנרגיה שלך. ופרופורציות, חברים. בחצי כוס המלאה הזאת, אתה שותה את המים. בסוף היא תהיה ריקה, הכל בסדר, לא יקרה כלום. נמלא אותה מחדש. בדיוק. טוב, אז אנחנו נסתיים לו עוד פרק. סוגרים את הפרק הזה, ואני רוצה לומר למי שמאזין לנו תודה רבה, ואני רוצה להזמין אתכם, אם יש לכם שאלות, בקשות, או דילמות שאתם רוצים להעלות, אתם תמיד מוזמנים לדבר איתי ועם ליאור, יש את הפרטים שלנו למטה, ויאללה, אנחנו נמשיך הלאה. תודה רבה, ניקול. תודה רבה ליאור, היה ממש כיף.